השבוע שלנו חגיגי משהו בסופו. הממשלה קיבלה השבוע החלטה להעביר את שדה התעופה שדה דוב לאזור עין שמר ממערב לחדרה. על השטח הזה שהתפנה בצפון תל אביב ייבנו אלפי יחידות דיור, בתי מסחר ובתי מלון. מי מרוויח מהתוכנית הזאת? בעיקר היזמים והמדינה שתכניס לקופתה מיליארדי שקלים. אבל קיבוץ עין שמר ותושבי הסביבה כבר נערכים למלחמה ומקימים מטה מאבק. רוצים לנשום אוויר נקי, נדל"ן מול חקלאות, שדה תעופה בלב העיר או בלב היישובים הירוקים. שדה התעופה שדה דוב שבצפון תל אביב יועבר לכאן, ובשטח המבוקש ביותר במדינה ייבנו 12,000 יחידות דיור, מלונות ושטחי מסחר. קופת המדינה תתעשר בכמה מיליארדים טובים. שווי מרכיב הקרקע בלבד הוא כ1.5 ש"ח ליחידת דיור אחת. למעשה אנחנו בחשבון פשוט מגיעים למשהו בסביבות ה-18-20 מיליארד ש"ח לשווי השטח כולו. על מרכיב הקרקע יש להעמיס כמובן את עלות הבנייה, עלות פיתוח הקרקע, עלות פיתוח שטחים ציבוריים, ולמעשה אני לא רואה איך דירה תעלה פחות מ3 עד 4 מיליון שקלים לדירות 4 עד 5 חדרים בהתאמה.